שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו מתחילים היום פרק חדש, מטריצות הפיכות. נכיר מטריצות מיוחדות שנקראות מטריצות הפיכות, נלמד את התכונות שלהן, נלמד כמה שימושים שלהן, ובסוף בסוף נחזור גם למרחבים הוקטוריים. תחילה, קצת הקדמה. בואו נצא לדרך. אנחנו נתחיל מהפיכות של מספרים. בואו נראה בקצרה מה אנחנו יודעים. ומכירים על הפיכות של מספרים, ואז בסוף נראה מה מהדברים האלה מתאים לנו עבור מטריצות. אתה שואל אם אני אעשה ספוילר? אז התשובה היא כן. הפעם אני אעשה ספוילר. אני רוצה שתדעו מראש מה ממה שאנחנו מכירים עבור מספרים, מראש, מתאים לנו גם עבור מטריצות, ומה לא מתאים, בעיקר בגלל מה שלא מתאים. אז יש לנו F שדה, ויש לנו A סקלר בשדה F, בואו נתחיל מההגדרה של הפיכות. מה זה אומר מספר הפיך? הנה ההגדרה. A ב-F נקרא הפיך, אם קיים B ב-F, כך ש-AB שווה ל-Ba שווה ל-1. מה זה 1? זוכרים? נכון, נדיש לכפל בשדה. מה השם של B? איך קוראים למספר B הזה שמקיים AB שווה BA שווה ל-1? הוא נקרא ההופכי של A. כמה הופכים יש ל-a? שאלה טובה, תחשבו רגע, כמה הופכים יש לאיזשהו מספר? נכון, יש רק הופכי אחד. איך מסמנים את ההופכי? איך אני מסמנת ש מסוים הוא הופכי של a? במילים אחרות, איך נסמן את המספר b? המספר b מסומן a בחזקת מינוס 1. מהו תנאי הכרחי ומספיק להפיכות? כלומר, מה אני צריכה לדעת על A כדי להגיד A הפיך? או להגיד של-A יש הופכי, או בכלל לכתוב A מינוס 1. כל הדברים האלה הם אותו דבר. מהו תנאי הכרחי ומספיק? אני מניחה שאתם יודעים, נכון? A שונה מ-0. זה כל מה שאני צריכה לדעת עבור מספר A כדי לטעון שהוא הפיך ויש לו הופכי ויש לו A בחזקת מינוס 1. טוב. אז אם אני כבר יודעת ש-a הוא הפיך, כלומר יש לו הופכי, אני רוצה לדעת איך מחשבים את ההופכי. אנחנו מדברים כמובן בשדה אינסופי, עם פעולות רגילות שאנחנו מכירים. אז a מינוס 1, ברור, שווה ל-1 חלקי a. ההופכי של 7 זה 1 חלקי 7, שביעית. ההופכי של 2 שליש, 3 חצאים, 1 חלקי 2 שליש. עכשיו, אנחנו שואלים את עצמנו, האם מכפלת הופכים היא הופ... הפיכה? כלומר, לקחתי מספר הפיך, לקחתי עוד מספר הפיך, וכפלתי. האם קיבלתי מספר הפיך? שימו לב, הופכי אם ורק אם שונה מ-0, זה שקול לשאלה. לקחתי מספר שונה מ-0, כפלתי במספר שונה מ-0, האם קיבלתי מספר שונה מ-0? טוב, אתם יודעים מה התשובה? בוודאי שכן. עכשיו נשאל שאלה הפוכה. אם כפלנו שני מספרים הפיכים, האם התוצאה היא גם מספר הפיך או בשפה אחרת? בגלל שהפיכות אם ורק אם שונה מ-0. אם כפלנו שני מספרים שונים מ-0, האם התוצאה שונה מ-0? כן, בוודאי שכן. זהו, אלה הדברים. אה, אתה רוצה לדעת מה קורה אם אנחנו מחבר... מחברים שני הפיכים, זה לא ברשימה שלנו. למה אתם חושבים שזה לא ברשימה? כי זה לא יעבוד. אני אקח מספר הפיך, 7, אני אקח עוד מספר הפיך, מינוס 7, אני אחבר, אני אקבל 0. ו-0 הוא לא הפיך, כי מספר הוא הפיך, אם ורק אם הוא שונה מ-0. סכום לא עובד, מצטערת, לכן זה לא ברשימה. עכשיו, אנחנו נראה מהרשימה מה עובד במטריצות ומה לא. הגדרה, כן. אנחנו נגדיר משהו כמו שכאן. a,b שווה b,a שווה ל-1, אנחנו נגדיר משהו שמאוד דומה a,b שווה b,a שווה ל-1. דומה, כי 1 זה מספר, ואנחנו נעבוד עם מטריצות. איך נקרא ל-b? נכון, אנחנו נקרא לו הופכי של a. כמה הופכים יהיו למטריצה a? נכון, רק הופכי 1 יהיה. איך אנחנו נסמן? אותו דבר, a בחזקת מינוס 1. תנאי הכרחי הוא מספיק, האם גם כאן יהיה A שונה מ-0? טוב, הפעם זה לא יעבוד. תנאי הכרחי הוא מספיק להפיכות, לא יהיה שהמטריצה A שונה מ-0. זה לא יתאים לנו פה. תיזהרו, כי אנחנו מאוד רגילים לזה, אבל פה זה פשוט לא יתאים. איך מחשבים? 1 חלקי A? מה אתם חושבים? אני מניחה שפה אתם כבר יודעים את התשובה. הרי אנחנו לא יודעים לחלק מטריצות. ולכן, החישוב לא יהיה על ידי 1 חלקי A, אין דבר כזה לחלק במטריצות. אז איך אנחנו נחשב? טוב, גם את זה אנחנו נצטרך לבדוק. בואו נעבור לשאלה הבאה. האם מכפלה של מטריצות שיקראו הפיכות תהיה מטריצה הפיכה? התשובה היא כן. ואם כפלנו שתי מטריצות שהן הפיכות, האם בהכרח נקבל מטריצה הפיכה? התשובה היא שגם כן. נכון, הרבה מאוד דברים יהיו אותו דבר, ולכן אנחנו צריכים להיזהר. אנחנו רוצים עכשיו להתחקות אחרי הפיכות מספרים גם במטריצות. זאת המטרה של מה שאנחנו נעשה עכשיו בשיעורים הקרובים. רוצים גם, כמו שיש מספרים הפיכים, אנחנו רוצים מטריצות הפיכות. אנחנו ראינו כרגע, ואנחנו נראה את זה בצורה פורמלית, שהרבה מאוד דברים במטריצות הפיכות, דומה מאוד למה שקורה עבור מספרים, אבל חייבים להיזהר. בגלל שהרבה מאוד דברים הם אותו דבר, אבל כמה מהדברים שהם לא אותו דבר יהיו מאוד מאוד קריטיים. לכן צריך מאוד להיזהר. ממה שראינו, שני הדברים שהם לא אותו דבר, הם, זוכרים? שני הדברים המרכזיים שלא מתנהגים אותו דבר כמו הפיכות של מספרים, תנאי הכרחי ומספיק לקיום הופכי, ואופן חישוב ההופכי. שונה מ-0 לא יתאים לנו, לחלק אנחנו לא יודעים במטריצות, ולכן אלה שני הדברים המרכזיים שעליהם נצטרך לעבוד בהתחלה. אנחנו נראה שאופן חישוב ההופכי, למרות שחישוב ההופכי בא פה אחרי, הדרך שבה אנחנו נחשב את ההופכי, תוביל אותנו לתנאי הכרחי ומספיק להפיכות של מטריצה. שתי התשובות לשאלות האלה אכן יגיעו ביחד. מתוך ניסיון לחשב את ההופכית, אנחנו נראה את התנאי ההכרחי ומספיק להפיכות של מטריצות. זהו חברים, סיימנו להפעם, ושימו לב, גאוס והדוגמנית חזרו אלינו. אני מקווה ששמתם לב לשיחה ביניהם. אז אנחנו נראה. מה הדוגמנית עושה? כבר ראיתם למה גאוס נמצא פה? אנחנו נראה ממש בקרוב. זהו חברים, תודה רבה לכם, וניפגש בשיעור הבא עם ההגדרה של הפיכות וכל התיאוריה. תודה רבה.